מונה עוד, את מחנכת בחטב? אני כן מחנכת וגם רכזת שכבה זין. מנהג אצלנו בבית הספר, אנחנו חוגגים את כל האירועים של הדתות השונות, גם מוסלמים, גם נוצרים, גם דרוזים. והחודש הזה יש לנו רמדאן, אז עשינו אירוע לכבוד רמדאן. זה מקרב ביניהם, זה נותן להם הזדמנות להכיר אחד את השני, וזה גם כן נותן להם הזדמנות לדעת ולהבין אחד את השני. היה לכם קשיים לארגן את היום הזה? בכלל לא. ואת כל התמיכה אנחנו מקבלים מהמנהל פוזת חמדן, בכלל לא. כמה זה עלה לכל ילד? זה רק את המנה, זה 35 שקלים. עכשיו הילדים האלה באו באופן אישי? הילדים באו באופן אישי, וחוזרים הביתה באופן אישי, הם עצמאים, הם גדולים, בני 12, וזה כפר, זה כולם מכירים אחד את השני. תודה. המורה שיצא לי גמלאות, חסן קוזמי? נכון. כמה אתה לימדת בבית הספר? לימדתי 14 שנה. חתך, כן. כל הזמן הייתי בחתך? כל הזמן באוסף בדליה, לפני זה לימדתי בדליה את כרמל. והיום למה באת? כי הזמינו אותי פשוט לשאת דבריי בקשר ליחסים בין כל העדות, ובמיוחד לרמדאן, המובן של רמדאן, למה צמים, מה זה, כל העניין הזה. גם אתה לא נשאר איתם לאכול, אז למה באת? אני באתי ואכלתי כבר. אכלתי ואני עדיין לא אעז. אבל אני, יש לי כאן גם אורחים בבית, כי ברמדאן, או שאנחנו, או שיש לנו אורחים, או שאנחנו אורחים אצל אחרים, כן, מוזמנים. הילדים הדרוזים והנוצרים מבינים מה זה רמדאן? מבינים את המשמעות? תשמע, אני לא יודע עד כמה הם מבינים, אבל אני חושב, אני גם פניתי למורים כאן, שידברו לעומק לעניינים של הקשרים, של הגשרים והקשרים בין כל העדות, ויכנסו לעומק, לעומק העניינים, כי זה חינוך, זה לא בא ביום אחד במסיבה אחת, זה עניין חינוכי. צריך לחנך ולהשמיע גם לילדים וגם לגדולים. שיהיה לך שמח. תודה. תאימא בורוקן, אתה יושב ראש ועד הורים בחטב עוספיה. למה היום הזה צריך להתקיים בעצם? למה אנחנו צריכים להיות גוף מרובע שלא נכיר את החיים סביבנו, בתוכנו? הרי אנחנו חיים בעולם פתוח היום, העולם הוא גלובלי, כפר קטן, שיש בו גם מוסלמים, גם יהודים, גם נוצרים, גם בודים, גם סינים, וצריך להכיר את כולם, במיוחד אלה שאנחנו גרים איתם, אנחנו צריכים לכבד אותם, אנחנו צריכים להבין אותם, הרי החוכמה בעולם היא להבין את הזולת, ואם אתה מבין את הזולת, אתה יכול לחיות איתו בשלום, בשלווה. וזה לפי דעתי פעילות חשובה מאוד. הילדים ידעו לפני יומיים שיש להם ארוחה מכובדת, והם בטח התכוננו לדבר הזה, אבל גם לפני האוכל הם שמעו על הרמדאן, שמעו על הצום, על החיובי, הדברים החיוביים של הצום, שמעו מבחינה דתית איך מפורש הצום מבחינה מוסלמית, מבחינה נוצרית, מבחינה דרוזית, איך מפרשים את הצום, מה ההגבלה שלו, מה הוא מוסיף לאדם, מה היתרונות שלו. אני חושב זה תורם מאוד, תורם מאוד. אנחנו ערכנו פה אנשי דת מכובדים משלוש הדתות, ואני חושב זה היה מוצלח מאוד. אני הזכרתי מה שהיה חשוב להזכיר, מה שלא הזכירו אנשי הדת. הם שכחו להגיד מה זה רמדאן. הרי רמדאן הוא החודש שירד דבר האל, ירד על מוחמד. אז הם שכחו, אני הזכרתי את המילה הזאת, אבל אני ביקשתי מהתלמידים שיהיו תלמידים חרוצים, שיהיו גאווה להורים שלהם ולבית ספר. זה מה שעניין אותי, ובנוסף לזה גם שיבינו חשיבות
חשיבות הדת, ולא שיהיו דתיים, אלא שיבינו חשיבות הדת והצד החיובי, הפן החיובי בדת. עם פתיחת שנת הלימודים אתם איימתי להשבית את הבית ספר, מה המצב היום עם המפגעים שלנו? האמת, התקדמנו הרבה מבחינת המפגעים, אבל עדיין שני מפגעים שצריכים קצת זמן, זה מפגע הביוף והשיפוץ של האולם, וזה ייקח זמן. אנחנו נתנו עד תחילת שליש שני, נתנו ארכה, אם לא נראה שהדברים מתקדמים כמו שצריך, אנחנו חושבים ברצינות להשבית את המערכת. תודה רבה. תודה לכם, תודה.